אנשים שרוצים לעשות ברכות ביום האזכרה, לוקחים איתם לבית הקברות כל מיני מאכלים, ברכות, העץ, האדמה, שהכל. עכשיו, צריך להיזהר, לא ליד הקבר. ליד הקבר זה לועג לרש. אבא שלי הקפיד לא להגיד, הוא אסר להגיד משניות. ראיתי כאלה שאומרים, מה, נגיד, לא, נחמיר להגיד. זה לא חומרה, זה כולה. פשוט הוא אסר להגיד משניות. למה? הוא אמר, זה לועג לרש. תהילים, אתה אומר לעילוי נשמתו, אבל זה בקושי אפשר להקל. יש דיון בפוסקים אם מותר להתפלל ליד קבר. הלכה היא שאסור. מה שמתפללים במירון וברבי מאיר בעל הנס, שמה זה לא ממש מקום הקבר. זה הסיבה שמותר להתפלל. אבא שלי אפילו במירון, הוא היה אומר רק תהילים, הוא הקפיד לא להתפלל שמה. לא שחרית, לא מנחה, לא ערבית. במקום הקבר עצמו הוא לא הסכים. אבל הוא אמר שאלה שמתירים, מקילים בזה, זה הסיבה שלהם. אנשים הולכים ועושים עניין ליד קבר הבית יוסף. זה אסור. למה? זה נקרא לועג לרש. אסור להוציא ציציות אפילו. לועג לרש. לא להיות עם תפילין. אז כתוב בברייתא שגם לאכול ליד המת, בלי אפילו, לא קשור לברכה. לא בגלל הברכה, אלא עצם הדבר. שאתה אוכל והוא מסכן, הוא לא יכול לאכול, אתה לועג לרש.